אומרים בעלי המוסר שאדם, הדרך הנכונה היא לא בבת אחת. אל תעשה לי בבת אחת הכל, אדם יכול ליפול אחר כך. אלא אתה לקחת, מתקדם, נכון, עם שאיפה להגיע להכל, אבל צעד צעד נכון ובטוח. ובמיוחד להיות קשור עם רב, זה הדבר הכי טוב. שאומר לך לפעמים, אל תתקדם יותר מדי. אני יודע שהיה איזה אחד שחזר בתשובה, היה קשור למורי ורבי הרב משה הלוי זצ"ל. והרב הגיע לשיעורים שלו, והוא היה הולך בלי כיפה. אז הוא אמר לרב משה, אמר לו, אני רוצה לשים כיפה. אמר לו, לא, לא הגיע הזמן. הוא לא אמר לו, לא הגיע הזמן, אני רוצה לשים כיפה. אמר לו, עוד לא הגיע הזמן, תחכה. אחרי חצי שנה הרב קרא לו, אמר לו, עכשיו אתה מותר לך לשים כיפה. אמר לו, מה הפירוש? אמר לו, רציתי שתתבשל מבפנים, אז אני לא אומר אותך. אז עשי מבחוץ, ואתה עדיין לא בשל מבפנים, ואתה נכנס לכל מיני אתגרים, כל מיני דברים מאתגרים. לא, לא מתאים. עד שעשינו אותך, רק שמים את המבצע. יפה מאוד. אז הוא אמר לו, זה מה שהפוסק אמר, זה מה שהפוסק אומר. נרדפה לדעת את השם, כשחר נכון מוצאו. איך השחר? השחר לא הוא, השם שלו בא בבת אחת. אלא השחר מפציע, מפציע עד שפתאום יהיה לך עוד ידו. זה הדרך הפתוחה והנכונה. אז הוא אמר, זה הנכון, כשחר, אה, תוני זה, כשחר נכון מוצאו, כשחר נכון מוצאו. אומרים, זה מה שאנחנו אומרים בחנוכה, מוסיף והולך, מוסיף והולך. בית שמאי אומרים, שמונה בבת אחת. בית שמאי אומרים לו, מוסיף והולך. צעד צעד, עד שאתה מגיע לשלימות, למספר שמונה. גם האמת, במלחמות של יהודה המכבי, מלחמות של יהודה המכבי, עם היוונים, הם נשים לב איך המלחמה הייתה, לא בבת אחת נלחמו נגד כל המאות אלפים של היוונים. בהתחלה הם היו בכפר מודיעין, הניפו את הסמרת, הרגו את המפקד היווני באותו מקום, שלחו חיל מצב שם פלוגה קטנה, הסלו אותה, היו נלחמו נגדם אלפים, ניצחו אותם, היו במאות אלפים וניצחו, אבל לא הלכו בבת אחת נגד המאות האלפים. אתה רואה, הדרך מוסיף והולך, מוסיף והולך, מוסיף והולך. חז"ל אומרים שאדם ילמד כל יום לימוד קבוע. ואומרים חז"ל על זה משפט, פרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול. אתה לומד, גריש, גריש, אצלם מוקדיש. גירוש ועוד גירוש ביחד זה נהיה גדיש, מלא, גדוש. זה העניין שלומדים בחנוכה. עוד דבר לומדים בחנוכה, מוסר השכל, שצריך את ההתעוררות הפנימית, ההתעוררות הפנימית של האדם. הרי היוונים משלו בעם ישראל, אומר התלמוד, 180 שנה. כמה היה זמן שלטון המנדט? הוא היה 30 שנה. אני מגזים, פעם 30 שנה שלטון המנדט. פה היוונים, 180 שנה שלטו. הבית קיים, בית המקדש קיים. קיים, אבל היו שם כבר מתייוונים, הכניסו צלם באחד. לא רק זה, היו מקרבים דברים אסורים שם באחד. שם בנו היוונים חדר כושר ליד בית המקדש, שבזמן שעות הפנאי התאמנו שם, כספרחי הכהונה, עשו כושר שם. והבנו את כל העם. המכבים היו מעטים מאוד, זה לא סתם שאנחנו אומרים רבים ביד מעטים, היו מאוד מעטים, רוב העם היה מתייוון. כלומר, מי שניסה לשמור מצוות, הרגו אותו, זרקו אותו. יש, גזרו על הברית מילה, הייתה יהודיה אחת שנולדה במעשתה ברית מילה, לקחו אותה והתינוק שלה, מספר יוספון מספר, וזרקו אותם מהחומה. ואז אותה אישה שזרקו אותה אמרה, כל זאת בעטנו ולא שכחנוך ולא שיקרנו בבריתך. ציוד נפש. באותו זמן זה היה המערה של החסידים שברחו למערות ושמרו את השבת ואז באו היוונים, מה עשו? הדליקו אש ולשרוף אותם. הם אמרו, לא ידעו את ההלכה של פיקוח נפש דוחי שבת. והם מתו על קידוש השם, ואז אמרו בבית המדרש, פיקוח נפש דוחי שבת. וחי בהם ולא שימות בהם. זה וחי בהם ולא שימות בהם. למדנו מכאן
שהיה שקט, היוונים קפלו את הכל. ברגע שהייתה התעוררות של מתתיהו וחמשת בניו, הפכו את הכל. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נפתח את הפתח. הוא יכול לעשות את הכל בשבילנו, אבל הוא רוצה שיהיה התעוררות פנימית של הבני האדם. פתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם כפתחו של עולם. ואדם שעושה השתדלות בשביל מצווה, הוא לא מפסיד. הוא רק ירוויח, וגם אם נראה לו קשה מאוד, הר כגיגית, הוא יראה בסוף סייעתא דשמיא. סיפרתי סיפור בשיעור ביום ראשון, מעשה שהיה באמת, לא היה היה. היה ראש ישיבה באמריקה, בקליבלנד, בשם שלו, רבי חיים שטיין. נפטר לפני שנים מעטות. היה גאון גדול, ראש ישיבה, והוא כל חנוכה היה מספר סיפור, נס חנוכה הפרטי שלו. בזמן שפרצה מלחמת העולם השנייה, הגיעו הגרמנים לליטה שמה, אז הוא לא היה בחור ישיבה, והוא עם החברים שלו עשו חשבון. הם נשארים פה, הגרמנים תופסים אותם, ואחד דתם להאמין. הגרמנים רצו להשמיד, להרוג ולבט את כל היהודים, כמו המן הרשע. אבל יש להם אפשרו לברוח לרוסיה, לגבול, לעבור את הגבול הרוסי, אבל יש סכנה שאם יתפסו, שולחים אותם לסיביר. סיביר זה כפור, אבל לא רק כפור מאוד, זה גם עינויים. אבל עינויים עדיפים על מוות בטוח. אז הוא והחברים שלו החליטו, אנחנו בורחים עכשיו לרוסיה. שהגיעו שם לגבול הרוסי, תפסו את החיילים, איפה פספורט רוסי, אין פספורט רוסי, לוקחים את כולם ברכבת, לוקחים אותם ברכבת לסיביר. שם 30-40 תחת לאפס. אומרים שאדם רוצה, וזה חם. כשאדם רוצה להתחמם, הוא נכנס למקרר. במקרר זה יותר חם מאשר בחוץ. ולוקחים אותם ברכבת. והימים היו ימי חנוכה. ואז אמרו איש לרעהו, מה עושים? חנוכה. צריך להדליק חנוכיה. איך מדליקים חנוכיה? מתי שנוסעים? ברכבת. אבל המוח היהודי תמיד, בשעת קצרה, ממציא המצאות. הם מקבלים אוכל או לא? ואז, כמה, פתיתים יבשים. ואז בדרך, חושבים ככה, אומרים שהרכבת עוצרת, נרד למטה, הגריף שבגלגלים, נאסוף ככה את קצת הגריף הזה, וניקח, נפרום איזה כפתור, עם החוטים, נר אחד נדליק, בעיקר הדין, לחנוכה, נר איש וביתו. אם אין נרות, עושים נר אחד. וככה היו עושים כל יום הרכבת עוצרת בצהריים, לכמה דקות, מיד כולם עושים ככה בגלגלים את הגריף, ונקים נר אחד. הנה לקראת היום השמיני, הרכבת לא עצרת. לא עוצרת. אומרים, אולי תעצור, חכים. 7 בערב, 8 בערב, 9 בערב, הרכבת לא עוצרת. הרוב החבר'ה הלכו לישון, אבל הרב, לא. אני גם בחור אז. הוא אומר, אני לא הולך לישון, 7 ימים קיימנו את מצוות חנוכה, עכשיו היום השני נפסיד אותה, דווקא מצוות חנוכה. לא מוותרים. אנחנו נשאר עד שהרכבת תעצור. אמר לחבר שלו, בוא נשאר ערב לחדש. אמר לו, אני עייף, חוצה לישון. אמר, בוא נדבר בלימוד ביחד, צריך להחזיק את עצמנו. מדברים בלימוד, 3-4 לפנות בוקר, כבר העיניים כבר נעצמות, אחר שאומר לו, בוא נשאר, בוא לא. עוד קצת. והנה, לא עבור כמה דקות, נכנס ב-4 לפנות בוקר. נכנס לקרון שלהם, האיש אחד עם סל, אמר, מישהו צריך נרות? כן, כמה אפשר לקבל נרות? כמה שאתם רוצים. תמיד, 9 נרות, 8 בשבת, לקחו, והדליקו, שעשה ניסים, בחו איזה מתלהבות גדולה, איזה נס קרה להם. וכל שנה הוא מספר את התור של ישיבה, את הנס חנוכה הפרטי שלו. ואז, התור של ישיבה, הייתה לו נכדה שעלתה לארץ, בירושלים, וסיפרה את הסיפור הזה. שמע את זה אחד הרבנים, את הסיפור הזה, רצה לבדוק מה הייתה הסיפור במדויק. האם דייקה נכדה, אולי זה לא מדויק. ודבר שני, עניין אותו, מי זה האדם שהגיע להביא להם את הנרות בקרון, ברכבת? איפה היה עד עכשיו? אבל איך יגיע לאמריקה? מהשם הם סידרו לו שאפשרות להגיע לאמריקה. היה לו חבר שהיה צריך לעבור טיפול בקליבלנד, ולפני שנפרד ממנו, אז הוא אמר לו, תשמע, יש ראש ישיבה גדול בקליבלנד, היה קרוב לגיל 100, הוא נפטר בגיל 100, הרבי חיים שטיין, עליו השלום. קרוב לגיל 100, לך תיקח ממנו ברכה לפני הניתוח, ברכה של צדיק, לא תפסיד ממנו.
דבר שני, היה הסדיק הזה מספר כל של הסיפור שהיה כך וכך וכך. אני רוצה שתזכיר לו את הסיפור הזה, ואם הוא יספר לך, אם זה מדויק כמו שאני מספר לך, או שהסיפור בצורה אחרת. אמר לו, טוב, אמר לו, דבר שלישי, אני מבקש ממך, אחרי שספר לך את הסיפור, תשאל אותו מי היה אותו אחד שהגיע לקהור שלהם עם הנרות. האם זה היה אליהו הנביא, מלאך מיכאל, גבריאל, והאם זה היה איש שם זה גבריאל, אומר רש"י. אז מי זה האדם הזה שבא אליו? אמר לו, טוב. נפרד ממנו לשלום, נסע לאמריקה, אחרי כמה ימים אליו צלצלו, אמרו, תשמע, תודה רבה, זיכית אותי לקבל ברכה באותו ראש ישיבה, אני צדיק מאוד, קיבלתי ברכה, ברוך השם. אמרו לו, ואיך הסיפור? אמר לו, מה שסיפרת, אמר לי מילה מילה. רק נכנסתי אליו, אמרתי לו, חנוכה? כמו תגלית, אמר לי את הסיפור, כך וכך, ראיתו, שהיה בחור, הלכו לרוסיה וברכבת, מילה מילה כמו שאמרת. אמר לו, ושאלת אותו מי זה היה? אמר לו, שאלתי אותו. אמרנו, ומה הוא ענה? אמר לו, הראש ישיבה אמר לי דבר כזה. לא מעניין אותי מי זה היה. לא יודע, אליהו הנביא, מלאך מיכאל, זה לא מעניין אותי. אבל אני למדתי שאדם עושה מסירות נפש בשביל מצווה, בסוף הוא רואה סייעתא דשמיא. הנה, נשארנו אדם ברגע האחרון, בא מישהו מבין לראות, איפה היה עד עכשיו? אבל לא מעניין אותי מי זה היה. עשינו לו מאמץ, קיבלנו. זה רואים מחנוכה. אתה עושה מאמץ, אתה מקבל סייעתא דשמיא. חנוכה זה היה המאבק נגד היוונים. כתוב במדרש, בחושך על פני תהום, אומר רבי, מה זה בחושך על פני תהום? זה מלכות יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל. מה זה החשיכה עיניהם של ישראל? מה הכוונה? מה זה החשיכה? אם הכוונה בגלל הצרות, הרומאים עשו צרות, לא פחות צרות ליהודים. הבבלים עשו, הפרסים, מה מיוחד מלכות יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל? מה הנקודה? ומה זה עיניהם של ישראל? יותר מזה, היוונים לכאורה, הם לא היו מלכות של חושך. הם היו מלכות של פילוסופיה, של חוכמה, תרבות היופי, פיתוח הגוף, ספורט. עד יקרא להם חושך. הם היו לפחות לכאורה אור, עד יקרא להם חושך. לא יקרא להם אור, אבל גם לא יקרא להם חושך. אמרו חז"ל, באו לומר אותנו, כן. דווקא אלה שהיו מתייפייפים בפילוסופיה שלהם, בתרבות הגוף, הספורט והכל, זה החושך. תורת ישראל זה האור. שאר האומות עשו צרות לעם ישראל, אבל הם לא רצו לכבות להם את אור התורה, לא חיבו להם את אור התורה. הרומאים תקופה קצרה עשו להם ללמוד תורה, אבל היוונים 180 שנה, כל המטרה שלהם הייתה לבטל תורה מעם ישראל. והתורה נקראת אור, שכתוב כנר מצווה ותורה אור. היוונים 180 שנה חיבו לעם ישראל את התורה, חיבו להם את התורה 180 שנה. לכן זה נקרא שהחשיכה עיניהם של ישראל. אבל זה לא סתם, גם עם כל הפילוסופיה שלהם, כתוב בגמרא, חכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. יש חכמה ויש תורה. חכמה זה ידיעות. כן, זה חכמה. תורה זה הוראה, היא מראה לאדם איך להתנהג. אם אדם לא מתנהג איך שכתוב בתורה, זה לא בסדר. הגמרא אומרת, כל תלמיד חכם שאין בו דעת, חס ושלום, נבלה, טובה אמנו. למה התורה זה הרבה חכמה. ואם התלמיד חכם אין בו דעת, התורה זה מכשיר מסוכן, הוא יכול להשתמש בה לכיוונים שליליים מאוד, חס ושלום. לכן צריך דעת, התורה זה הוראה, מראה לאדם איך להתנהג. הפילוסופיה זה לא ככה, יש חכמה, אבל תתנהג איך שאתה רוצה. סופר על אריסטו, פעם לימד את תלמידיו איזה רעיון מוסרי מאוד גדול, ואז התלמידים שלו אמרו מנסה אותו, נכשל ביום בדבר בהמי מאוד. וצחקו עליו, אתה אריסטו, הפילוסוף, הרי אולי, והגדול, ואתה עושה את זה דברים כאלה, הם די כמו בהמה. אמר להם, סליחה, בזמן המעשה הוא לא היה אריסטו. כשאני מדבר אתכם אני אריסטו. בזמן המעשה יש הבדל בשני הדברים, התורה זה לא ככה. התורה זה הוראה מלמדת את האדם איך להתנהג.
ואם אין באדם אין בו דעת, חס ושלום, נבלה טובה ממנו. לכן נקרא מלכות יוון שרצתה שעם ישראל לא ילמדו תורה, נקרא החשיכה עיניהם של ישראל. והאמת היא, אומרים בעלי המוסר, אדם בחושך הוא רואה כל מיני צלליות, הוא חושב, רואה איזה הר גבוה, הוא מתקרב, הוא רואה סך הכל חתיכת דעת, הבהיל אותו, נדמה לו בדמיון שלו שזה הר גבוה. בחושך רואים הרבה דברים. אתה מליק את האור, אתה רואה שזה כלום. גם מלכות יוון, מה שרצתה לעשות לעם ישראל, כן, זה הכל חושך. אבל אם אתה מליק את הפרוג'קטור של התורה, הכל הבל הבלים אמר קהלת, הכל עוול. זה קשור לעניין של חנוכה. אבל לגבי השאלה של השהחיינו, אני למה אמרתי לברך לצדיק שהחיינו? כולם הדליקו פה בבית? כולם הדליקו בבית. אתם עדיין לא הדלקתם. השהחיינו זה בא בשבילו. למה? כתוב בהלכה דבר כזה. אם מדליקים את נרות חנוכה בבית הכנסת, אדם הדליק נרות חנוכה בבית הכנסת, והוא חוזר לבית שלו, אז הוא מברך את כל הברכות, למה? אומר בשביל האחרים. אבל אם הוא אדם בודד בבית שלו, הוא גר לבד, והוא הדליק נרות בבית כנסת, שהוא חוזר לבית שלו, יברך רק ברכה אחת, להדליק נר חנוכה מברך. אבל כשעשה לשים שהחיינו, יש פוסקים שאומרים שזה על עצם היום. הסמיכו את זה על ההדלקה, אבל זה על עצם היום. לכן אומרים, תברך רק להדליק. אבל אם אתה מדליק למשפחה שלך, תברך להם כל הברכות. לכן ביום שישי, כשהולכים להדליק נרות בבית כנסת, כבר הדלקנו בבית. אז מדליקים בבית כנסת, מדליקים מברכים, רק ברכה אחת. להדליק נר חנוכה ותו לא. אבל פה יש העניין בחנוכה, ערבית, צריכים להתפלל ערבית, לפני שמדליקים נרות חנוכה. למה תדיר ושאלון תדיר, תדיר קודם. אז אני חשבתי שכבר שצריכים לתפל בו ערבית, עדיין לא הדליקו נרות חנוכה. אז אמרתי, עדיין לא הדליקו נרות חנוכה, אז יכול להיות פה שהחיינו. אבל לא, אבל התפלת, אבל ברוך השם פה, אבינו אפי בריא הציל אותנו, שהברכה לא הייתה לבטלה, אז שהחיינו פה, שמעת פה לפני שהדליקו נרות בבית, אז הצלת אותנו בברכת שהחיינו. בגלל שלנו עברו גבוהה, אז אנחנו יכולים כאילו... כן, יש דעות כאלה, אם יש ערבית קבועה, אפשר להדליק מקדם, אבל תמיד עדיף לעשות, אם אפשר, ערבית קודם. תמיד יש בזה, למה יש בדין הזה, מחלוקות עצומות עד מאוד. אפשר להגיד קריאת שמע, אם תגיד קריאת שמע, זה יותר טוב לפחות, למה קריאת שמע זה דור ערבית, אם לא עדיין קראת קריאת שמע, אז הערבית שלך זה דור ערבית, בגלל קריאת שמע. וגם תדיר, אבל פה קראת קריאת שמע, יש לך פה תדיר דה רבנן ומצווה דה רבנן. הרב מפלתי כי ערבית קצת מוגדרת. תחזור על קריאת שמע עוד הפעם. כן, אבל אין בעיה. אין בעיה. אצלנו בבני ברק, אנחנו הרבה נוהגים בבני ברק, מכיוון שמצוות הלכת נרות חנוכה בצאת הכוכבים, זה מנהג רוב הספרדים להדליק בצאת הכוכבים. אז מתפללים ערבית לפני השקיעה, הערבית עושים אותה בשקיעה, ואז חזרו על קריאת שמע ומדליקים נרות חנוכה, שזה סמוך ונראה לצאת הכוכבים, להדליק אותה בזמנה. קיבלתי עם השתית באשדוד. עלו מוקדם. כן. לצאת הכוכבים. כן, תומר. כשיצאתי ראיתי את הרב רחמים בדיוק מבקשים. כן, זה מצווה לעשות. אני גר 2 מטר מפה. זה מצווה לעשות את הדבר הזה. בואו אני אתן לכם ההלכה החשובה בתשע ערבית? תשע ערבית. תשע ערבית. אני צריך להגיע אליי מישהו, נראה מה אתה אומר. אני שמעתי פעם חידוש מהרב טולדנו. כן. כן, רב יוסף טולדנו. כן, צדיק גדול, היה נותן שיעורים באשקלון. כן, באשקלון. יד לפנים. אני זוכר את השיעורים שלו. זרקן לבן היה כמו מלאך. היה מתקופה. אז הוא אומר שיש רמז בפרשה, אבל לא זאת פרשת, היא יוצאת אחרי חנוכה. הוא לא אומר לנו קדם מאוחר בתורה. שהאחים באו ושאלו אותם, יש לכם אב או אח? אני לא יודע. יש לנו אב ואב זקן, כאילו א' ב' לפי אלה לזקן. אמרו עליי לכם, חידוש על חנוכה שווה מיליון דולר. חידוש שווה מיליון דולר. תשמעו טוב מה החידוש הזה. אין דבר שלא רמוז בתורה הזו שלך. יש
זה חידוש, שמענו אותו, זה חידוש שחידש אותו בן דודי, רבי אליהו הכהן מטבריה. אומר, יש שלוש פרשיות בתורה שכתוב בהן מידת אור. פרשת בראשית, כתוב באור. פרשת השבוע, פרשת מקץ, כתוב באור. הבוקר אור, והאנשים שולחו. ופרשת בו, כתוב שם גם כן מידת אור. בפרשת בו. מה איפה הולכו בני ישראל? היה אור במושבותם. שלושה פעמים בתורה מוזכר מילת אור בשלוש פרשיות האלה, בראשית, מקץ ובו. אחר כך אין אור בחמישה חומשי תורה. אין מילת אור בחמישה חומשי תורה. אם נשים לב, איזה מצוות היוונים רצו לבטל מעם ישראל? שלוש מצוות. ראש חודש, שבת ומילה. שבת, הם כפרו בבורא עולם. כפירה בבורא עולם, מי ששומר שבת מעיד על הבריאה שביום השישי, כששת במסעת השם את השמיים ואת הארץ, או ביום השני שבת בנפש, לא לשמור שבת בשביל לכפור. הרי כתוב בגמרא שבת, אפילו מי שהיה עובד עבודה זרה כאנוש, שהוא הראשון שהתחיל לעבוד עבודה זרה, אם חזר בתשובה ושמר שבת, מוחקים לו את כל העוונות האלה. למה שמירת שבת זה ההפך מעבודה זרה? ומראה על האמונה באליך. דבר שני, רצו לבטל מהיהודים, מצוות החודש. למה? אנחנו שמתקדשים את החודש, יש את המועדים, החגים. החגים זה זכר ליציאת מצרים, מעידים על חידוש העולם, מעידים על הקדוש ברוך הוא. רצו לבטל גם בעם ישראל, מצוות מילה. מילה שמראה על הברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא. זה הברית. רצו לבטל את זה מהיהודים בשביל להבין אותם. שלושת המצוות האלה נמצאות בפרשיות שמוזכר בהן מילת אור. איפה זה? בפרשת בראשית יש שם את העניין של השבת. ויחולו השמיים והארץ וביום השביעי שבת ויהי נפש. בפרשת מקץ שכתוב שם הבוקר אור והאנשים, או לא, הבוקר אור והאנשים שלו, זה ויגש? לא, מקץ, פרשה. הבוקר אור והאנשים שולחו, כתוב שם העניין של ברית מילה. איפה מוזכר שם העניין של ברית מילה? כתוב שהמצרים הלכו ליוסף הצדיק, אמרו לו, תן לנו לאכול, אנחנו רעבים. הרי לא רק יוסף הצדיק שמע, כל המצרים עצרו בר, בשבע שנה רעב, כל המצרים עצרו בר. והנה, שלהם הרכיב, רק ליוסף נשאר. הלכו ליוסף. אמרו לו, נותן לנו, אמר לו, נותן לכם את זה שתעשו ברית מילה. מה ברית מילה עכשיו? עושה מצדיק למה, אחים שלי עתידים לבוא לפה, שלא יהיה הבדלים, יפלו אותם לרעה. הלכו לפרעה, אמרו לו, פרעה, הוא לא רוצה לתת לנו לאכול, הלכים לעשות ברית מילה. אמר להם, לא לכו ליוסף, כל אנשים יאמר לכם, תעשו, ברית מילה, ברית מילה, הוא המושל פה. אז אומרים, ברית מילה, מפרשת בקץ. בפרשת בו שכתוב שמה הולכות בני ישראל היום בראש מותם יש שם את המצווה של החודש. כתוב שמה החודש הזה לכם ראש חודשים. אמרו למשה החודש הזה כזה ראה מקדש. מה צריך, מה זה כזה ראה מקדש? הוא לומד אותו את הסוד של העיבור. אנחנו יודעים שהחודש של לבנה מוסיפים כל פעם קט יב תשצג, מוסיפים 29 יום 12 שעות ו-793 חלקים, שבשעה יש 1,080 חלקים. והיום בדקו את זה, חשבון מדויק על השנייה. רק כמה... בשנייה, שליש שנייה, היום עדיין לא יודעים את זה לפי דעתם. אבל הם עד היום תמהים איך חז"ל ידעו את הדבר הזה. אבל זה כתוב בתורה, זה שהוא אמר למשה רבנו, כזה ראה וקדש. יש בך בורא עולם, בורא הירח, בורא את החידוש של הלבנה. הגילה למשה את הסוד הזה של קידוש הלבנה. זה העניין של החנוכה. רב אלעזר, הגעת? אז אם תוכל להגיע למקום. למקום, למקום. אתה יודע איפה זה? ליד הכיכר, אני נמצא שם. אז אני, אתם שימו את השורה, אתם שם יצאו לבד, אבל אני צריך לצאת הבית, אני לא יודעת לראות חנוכה, אולי הדלקתי. כן, כן. יש לך להגיע משמונה, יאללה. אתם יישארו הרי.
היה שיעור ועוד שיעור, אי אפשר לבטל. ועם אבא שלי גם כן, צריך להיות בנרות חנוכה, ללכת ולחזור. אז ברגע שהקדוש ברוך הוא יעשה, עם מה נוסעים לפרעון, כמו שעשה לאבותינו בימינו בזמן הזה, כך יעשה לנו, יזכה לחנוכת המקדש במהרה בימינו, אמן, כן יהי רצון.